חייבים לעצרני, יש לי אופי מיוחד ואופי די נורמלי. אני הולך על הריסונים, תלוי במצב רוח שתלוי אם זה לי. פה פה לפעם, פה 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 יום אחד פגשתי בעיניים טלי, כי ממנה שקט משהו לא נורמלי. אני שמעתי שהיא יודעת לעשות קסמים שהיא עדיין לא הראתה לי. פה פה לפעם, פה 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 לפעם, פה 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 טלי לא אמרה לי אני יכול הרבה יותר, אני רק אתחיל ונשלים מה שתפר. טלי, אין נחמדות אבל זה לא אכפת לי, כי יש בינינו הבנה לגבי הקשר שהוא לא לויאלי. פאפה לפאפה, פאפה פה יום אחד פגשתי בחורה אחרת, טיפה יותר יפה וקצת יותר מוכרת, אבל טלי זה עניין של זמן, אז אני ממשיכה וכאילו מספרת. פאפה לפאפה, פאפה פה פאפה לפעם, פאפה פה טלי לא אמרה לי אני יכול הרבה יותר, אני רק אתחיל ונשלים מה שחסר. אבל זה עניין של שנים, לא צריכה ממנו שום דבר מבפנים, רק את התחושה ואת הריח. אבל אני לא מתווכח כי זה לא העניין של הרוב שאני נותן, אז היא לוקחת שאני בא, היא לא ברורה אבל היא אף פעם לא שולחת את היד שלה מכאן, וזה נהיה כמעט רגל, אני מפסיק להשתדל אבל תמיד אפשר לבד.